רבותיי, הגיע הרגע להתייחס כאן לנושא מאתגר במיוחד, שם המספר. נכון, מדובר בנושא רחב ומועד לטעויות, גם אצל הטובים ביותר, אבל הנה כמה חוקים בסיסיים שכדאי לזכור. תקשיבי, זה היה קשה פי שתיים. על פי הצירוף המקראי פי שניים, צורת שם המספר אחרי פי היא בזכר. פי שניים, פי שלושה, פי ארבעה. אין, מספר אחד אתה. כשמדובר במספר סתמי שאינו חלק מספירה, הוא יבוא תמיד בנקבה. כמו לומר, אתה חייב לראות את פרק 15. וגם הוא בינינו סתמי לחלוטין. מחפשים דירת 3.5 חדרים. אלו. דירת 3.5 חדרים. חברים, אפשר גם וגם. אז בואו נדבר בראשון לחודש. הדרך התקנית לציון הימים בחודש היא במספר מונה, בלשון זכר. כמו 1 באפריל או 9 באב. ולכן אומר, נדבר ב-1 בחודש. וגם אז ספק אם ניצור קשר. ועכשיו, אתגר. איך צריך לקרוא את המספר הזה? נכון, מכוניות הן נקבה, אבל המספר 18 מונה כאן את האלפים, והמילה אלף היא זכר. ושימו לב, לפני המילה 200 אפשר להוסיף אב, אבל אפשר גם בלי. לכן תקני לומר 18,215 מכוניות, או 18,215 מכוניות. היה קשה, אבל שווה את זה.